היי, שלום וברכה. חיפשתי הזדמנות לדבר על שאלה שתמיד שואלים אותי, במיוחד אנשים שמגיעים עכשיו מתקרבים קצת ליהדות. האמת היא, זו לא שאלה שמעכבת, לא מפריע להם לקיים תורה ומצוות, אבל זו שאלה שמטרידה. הרבה אנשים, גם אנשים שבכלל לומדים את התורה בפשוטו של מקרא, יש להם שאלה מיד. ישר אחרי מתן תורה, עם ישראל עושה את העגל. איך אפשר להסביר דבר כזה? לא מובן כזה, נכון? כולם שואלים את זה. השבוע, פרשת דברים, יש לנו הזדמנות לדבר על זה. כשמשה רבינו בפרשה חוזר לעם ישראל משני תורה, פרשת דברים, את כל החומש הזה, הוא אומר בפסוק ה', רש"י כותב, כשהוא אמר להם את התורה ותרגם להם את התורה ל-70 לשון. נראה לכם את זה בפנים, נסתכל ביחד מה כתוב. הגמרא במסכת שבת מביאה מקרה שבית שמאי היה באחד ההזדמנויות כאחד מתלמידיו של שמאי. הגמרא אומרת שהלל היה נשיא וענב גדול. ואותו יום שהוא היה כאחד מתלמידיו יושב בענבה תחת בית שמאי, זה היה יום כיום שנעשה בו העגל. יש על סגנון זה גם במסכת סופרים, מסופר שם על 5 תלמידי חכמים שינאי ביקש מהם לתרגם. לא הסיפור של 70 זקנים, דבר פה על 5 שביקשו מהם ינאי המלך לתרגם את השפה, את התורה, ליוונית. וגם שם כתוב, אותו יום היה כיום שנעשה בו העגל. עד כדי כך, הלל שהיה כמו תלמיד של בית שמאי, עד כדי כך, בדרך כלל אנחנו יודעים שהלל ושמאי הלכה כמו בית הלל. בדרך כלל מקל. ואותו יום, שהוא היה כמו תלמידיו של שמאי, כמו שאר התלמידים, היה כאילו כיום שנעשה בו עגל. מה קרה? מה יש? נו, אז הוא היה ענב. בסדר, הוא היה נשיא, אבל הוא היה ענב, זה כל הגדולה שלו. וכן, גם בנוגע לתרגום של התורה ליוונית, הרי אנחנו יודעים שהתרגום עצמו של התורה, כמו שרש"י כותב פה בפירוש, 70 לשון. אז מה הנורא בזה? אדרבה, כשזה מתורגם לשפות אחרות, על ידי השפות האלה אנחנו נלמד תורה בשפות האלה, ומבררים את הניצוצות, כמו שאנחנו כבר מדברים על זה הרבה פעמים, שיש בירור בדברים שלמטה, הן בגשמיות בדברים פיזית, והן בדברים רוחניים גשמיים, שהם לא בדיוק לקדושה, שאתה יכול להפוך אותם לקדושה. וזה שפות גם כן. אז מה זה כיום שנעשה בו העגל? אז בואו נראה מה קרה בעגל. בעגל הם קיבלו את התורה, הרי אנחנו יודעים שבמתן תורה כל עם ישראל ראה דברים, אלוקות ברמה הכי גבוהה. הם ראו את המרכבה העליונה. הם ראו את החיות הקודש על המרכבה. והם ראו שהדברים הגשמיים בעולם הזה משתלשל דרך פני שור. לא ניכנס לעומק מה ההבדל בין כל אחד מהם ואיזה אור זה ממשיך ומה זה עושה פה. אבל הרעיון שלהם היה, כשהם ראו שמשה רבינו לא ירד למטה, הם ידעו שהקדוש ברוך הוא שלח את משה לעזור להם. כמו בעשרת הדיברות, שהשתיים הראשונות שהם לא יכלו, רק 2 ומתו, אז את שאר האמרות, משה עזר להם לשמוע. דרך משה. משה היה ביניהם שמעביר להם, תורם, איך כתוב שמה? משה קיבל תורה מסיני ומסרה לישוע. משה קיבל תורה מסיני בשביל עם ישראל. אבל הם ראו שמשה לא נמצא, הם רצו להעביר
שיש משהו אחיזה בעולם הזה, בדבר שלא מבדיל חס ושלום מהשם, אבל כמו משה רבינו, שמשהו שיתפס בעולם הזה, שיתפס בגשמיות, שזה יהיה ברמה שלהם, שירד לרמה שלהם, לא שזה נגד את השם. לכן אהרון אמר להם, מחר חג, בוא נחכה למחר, מחר חג. הוא חשב שעד אז משה רבינו ירד מההר, ואז יתבטל הכל. אבל הם קמו מוקדם, והשקיעו אנשים בבוקר, השטן קטרג, ובאמת הקריבו ורקדו לטובת העגל, וזה נהפך לעבודה זרה. אבל באותו יום שעשו את העגל, זה יכול להיות לטובה. היה אפשרות, ניתנת מקום לטובה. הם היו מחכים, זה היה ב-17 בתמוז למחרת, השטן קטרג, והם באמת עבדו עבודה זרה. אבל זה היה יכול להיות טוב על ידי זה שמשה היה יורד. אם היה משה היה יורד באותו יום, אז לא היה נעשה העגל, לא היו עובדים עבודה זרה. אבל הבעיה הייתה בעצם זה שעשו את העגל, זה לא מה שהשם ביקש. את משה ואת המשכן ואת הקרובים, הקדוש ברוך הוא ביקש, את העגל השם לא ביקש. לכן זה נגרם בבעיה. אותו דבר גם בנוגע למה שקרה עם בית שמאי ובית הלל. אנחנו יודעים שבית שמאי ובית הלל, כל אחד מגיע מהמקור שלו. למה תמיד בית שמאי מחמיר? כי הוא מגיע ממידת הדין, החמרות. ומידת הדין, בדקות יש מקום למציאות לשני. לכן, כשיש מקום למציאות לדבר השני, אתה מחמיר, מבטל אותו, כדי שלא יהיה למציאות. לכן תמיד בית שמאי מחמיר כדי לבטל ולבטש, כי הוא מרגיש שיש מציאות אחרת וצריך לבטל אותה. מה שאין כן בית הלל, שהם חסד, השורש שלהם זה מחסד, חסד מלמעלה יורד למטה, אין מציאות ללמטה, הוא מקבל רק חסד, לכן אין מציאות, לכן הוא תמיד מקל. הוא מושך לכיוון של הקלה. זאת אומרת שבדקות, מידת הדין יש לה מקום ופוטנציאל לבעיה, למציאות של אחר. כמו בעגל, שבאותו יום שעשו את העגל היה פוטנציאל גם לטובה, שהיה מתבטל, ופוטנציאל לרעה שככה באמת קרה, גם כשהוא התבטל לבית שמאי, היה פה אפשרות שיהיה הלכה כמו בית שמאי, שזה החמרה ומידת הדין, יש מקום ופוטנציאל בדיוק כמו בעגל, ביום של עגל, למצב שלא טוב. מה שבעצם קרה דבר מעניין. הלל הצליח להשפיע לטובה ולעשות ששמאי יקל. הצליח להשפיע עליו. יצא דברים טובים מזה. אותו דבר בנוגע לכתיבת ספר תורה. של 5 אנשים, של תלמידי חכמים שכתבו את הספר תורה ביוונית לינאי. היה יכול להיות לזה חס ושלום. תרגום, אם זה היה מתורגם מילה במילה מהתורה, היה מתורגם בצורה כזאת שהיה אפשר לטעות, כמו בראשית ברא אלוקים את השמיים. היו חושבים, בראשית זה מציאות אחרת שברא את אלוקים. לכן הם שינו את זה, היה אסור לעשות את זה באופן ישר. זאת אומרת, היה יכול להיות תקלה. אז אותו דבר, זה הרעיון, כיום שנשא ההגל שיש בו פוטנציאל לכאן ולכאן. הן בכתיבת התורה, והן בבית שמאי ובית הלל. אבל הרעיון הוא שהם חשבו, נחזור חזרה לעגל, הם חשבו ששם יש אולי אפשרות שהקדוש ברוך הוא רוצה להרגיש שאנחנו אנשים פשוטים פה בעולם הזה, להרגיש אלוקות בגשמיות, לכן יש משהו מציאות כמו שמשה קיים, כמו שהמשכן היה, כמו שהארון היה, אבל זה הקדוש ברוך הוא לא ביקש מהם לעשות את זה. זה כשהשם אומר לעשות. לא שאתה ממציא לבד דברים לעשות. אבל אולי דווקא בגלל זה שיהיו ברמה שראו את המרכבה, זה גרם להם לחשוב אולי להוריד משהו למטה, אבל זה באמת קרה מכשול, שזה עבדו עבודה זרה לדבר הזה, במקום שזה יהיה מאוחד עם השם. סתם חשבתי להביא את הרעיון. שבת שלום.